אני תמיד אומרת שבשביל לצאת ממעגל הזנות צריך הרבה כוחות והרבה אומץ, אבל בשביל לעשות את זה באמת צריך ליצור משהו חדש. עברתי לגור בדרום תל אביב. פתאום בכל יום בדרך מעבודה לבית, מהבית לעבודה, הייתי נתקלת בתחנה מרכזית חדשה, תחנה מרכזית ישנה, ראיתי נשים שנמכרות יום יום, ראיתי לקוחות עוברים, והעולם כמה מאות מטרים משם נמשך כאילו כלום. לא היה שם רעש, לא היה שם צבע, לא היה שם כלום. ראיתי שם מוות. נשים מגיעות אלינו עם חובות אדירים, עם בעיות משפטיות, עם בעיות עם ענייני ילדים. אין להם מקום לגור, הרבה מהן גרות בכלל בבית בושת. צריך להתחיל לעשות סדר בכל הדברים. רציתי להפוך את זה, להפוך את הנשים שהן הכי שקופות, שלא רואים אותן, אפילו לא הם עוברים לידן, לנוכחות. פעם בשנה אנחנו עושות תצוגת אופנה, שהיא אירוע מדהים, גדול, חגיגי. הרעיון הוא באמת, בכל דרך אפשרית, לחשוף אותם כבעלות כישרונות, יכולות, כבעלות תשוקה לחיים, לא כחפצים.